הראשון בבית המקדש. שלום, אני בני איתן מרמת הגולן. רוב חיי עסקתי בחקלאות, בעיבודים ובענף. כל היום לבד בטרקטור, הלוך חזור על השדה. הרבה מוזיקה צמחה מהרוטינה הבלתי נגמרת הזאת. מאז ומתמיד אני כותב, מלחין ושר. בשנים האחרונות התחלתי לכתוב על עניינים מקראיים תלמודיים. שאלות שעלו לי, למשל, 4 חכמים נכנסים לפרדס ועולים לערכיים עליונים. מה הסיפור הזה? מה לומדים ממנו? ואיפה הנון של אשרי יושבי ביתך? מזמור שסדור על פי אותיות א' ב'. למה הנון נהדרת משם? דברים כאלה. מה עושים עם זה? אני התעקשתי עם זה. ממשיך לשאול עד שהתשובה מונחת יפה בשכל. לא מוצא בחוץ, מחפש בפנים. עד שמוצא. אני לא מחפש רק לענות על שאלה. אני רוצה לדעת מה הדיבור. איך מה שדנו בו לפני אלפי שנים נכון ומתאים להווה שלי כאן. אני מדבר בעיקר על רעיון, על תנועה במוח. מרתק אותי להצטרף לדיון, כל דיון, שנערך לפני אלפי שנים, ולומר שם את שלי. השירים שכתבתי הם תוצאת הניסוי הזה. הם המבט הנוסף שיש לי, הקטן, על הנושא היהודי. את השירים האלה אני מבקש להגיש לכם בדיסק שיקרא לא בשמיים היא. בחשבון פשוט, אם היא לא בשמיים, אז היא כאן על הארץ. אצלי, אצלכם, אצל כולנו. הנה שימי. שימי הוא המעבד והמפיק המוזיקלי של לא בשמיים היא. וזה אח שלי שמחה. שמחה הוא אח בדם וגם אח למחשבה. רוב הרעיונות המובאים בשירים נולדו מהניצוצות שעפים כשאנחנו משחיזים אחד את השני. ואלה אבות המזון הרוחניים שלי. ציירה אותם איריס, שגם תאייר ותעצב את העטיפה והמילים. לדיסק תצורף חוברת מפורטת בה יופיעו כל הטקסטים שלפניהם רקע ודברי הסבר. שירי הפרויקט הזה מציעים עצמם כגשר אל המקור היהודי שלנו. הם כתובים בשפה השווה לכל נפש, אבל לא מחלקים פטור ממחשבה. אלה לא שירים דתיים וזו לא מוזיקה דתית. הנושא הוא יהודי. זו אחריות שלנו להתבונן מחדש בתורה. ועל גבי כל הנדבכים שכבר נבנו, לבנות את הקומה המיוחדת שלי, שלך, של כל אחד אחר. אני רוצה להגיד משהו לך, בני, על הפרויקט הזה שלך. אני מרגיש שיש שם אות חדשה בתורה. אתה עושה את זה באופן מאוד מרגש ומאתגר, ואני מאוד ממליץ לכל אחד לגעת בדבר הזה, לקבל ממנו, להיות מושפע ממנו, להיות מאותגר ממנו. שיהיה לך בהצלחה, אוהב אותך. זה הרב איתמר אלדר, שכן ואיש שהדיבור איתו הוא תענוג. תראו, לא הייתי פה אם לא הייתי חושב ששירי לא בשמיים היא צריכים לצאת אליכם מהמגרה. חשוב שהם יהיו באוויר. הכל הרי כל כך דוקר פה. הרבה מזה בגלל איזה חשש להכיר מקרוב יותר את הרעיון היהודי. בשירים האלה אני מנסה להקהות מעט את הקוצים, לנסות את בחיטטו חרבותם לעתים כתהליך פנימי, ולהציע מבט לא שגרתי על סוגיות יהודיות. זהו, עכשיו יש לכם את התמונה השלמה. תראו חברים, היהדות אינה סטטית. היא מחדשת ומתחדשת, ובעיקר מוכיחה כל פעם מחדש שהיא תקפה לכל זמן ותרחיש. בעניין הזה בדיוק אני כותב את מחשבותיי. אשמח לחלוק איתכם אותן במסגרת ההליכה המחדשת הזאת. התנועה היא במוח, בואו נעשה אותה יחד. יש משהו קסום במשעול עתיק ללכת בו עם מחשבות חדשות של היום. כדי לעשות את זה אני זקוק לעזרתכם. כאן למטה אתם יכולים לעזור למחשבה הזאת להיות מעשה. ותודה.